אור הפנים שלנו נמצא בחזית יחסינו עם העולם, ובדרך כלל הוא הראשון לספוג שינויים מחלים בגופנו. דוגמת קרינת שמש, נזקים אקולוגיים, נזקי קרינה כחולה, אישון, סטרס ומחלות ברמת אבחון שונות. כיצד ניתן לשפר את אור הפנים ואיך אפשר לעכב ולשנות נראות של תסמיני גיל? איתנו אורית צרנבסקי, קוסמטיקאית רפואית מופלאה, שרכשה לעצמה מוניטין בטיפולי אנטי אייג'ינג ברמת נראות רפואית. אורית, ספרי לי על התכשיר המופלא שהבאת. הבאתי היום קרם לילה, שהוא נקרא בלו נייט, שאנחנו ישנות, האור מתחדש. אז מה שאנחנו נמרח בלילה, האור יקבל את כל המרכיבים הטובים, מה שאנחנו נמרח. הקרם בלו נייט הוא מכיל ויטמינים, מכיל פפטידים, שממצקים את האור, הוא מחדש תאי האור, נראה את התוצאות תוך שבוע, האור יראה יותר בוהק, יותר חלק, פחות קמטוטים. מה בעצם קורה לאור הפנים שלנו במהלך ההזדקנות, במהלך השנים, מה קורה לו? במהלך השנים האור שלנו מייצר פחות קולגן, פחות אלסטין, חומרים שאחראים על מיצוק וגבישות האור. הייצור של חומצה היאלורונית יורד. חייבים לזרז את התהליכים, להחזיר לאור חיוניות, זוהר, שהאור ייראה פחות אפורי. איך נטפל בתהליך ההזדקנות של האור? אז הדבר מאוד חשוב זה לשים קרם לילה כל יום. דבר השני, אנחנו חייבים לזרז את התהליכים בקליניקה, מה שלא ניתן לעשות בבית. בקליניקה אנחנו עושים פילינגים, אנחנו נמרח חומצות שעוזרות וגם מזרזות תהליכי חידוש באור. אנחנו נחדיר פפטידים שאחראים על מיצוק האור, ויטמינים שאחראים על מערכת החיסונית של האור, נחדיר חומצה היאלורונית שאחראית על הנפח ומאוד חשוב, וכמובן נקפיד פעם בחודש להגיע ולעשות את הטיפול. מה עוד חשוב לנו מאוד לדעת כדי שבאמת נוכל לעכב את תהליך ההזדקנות של האור? מאוד חשוב לשים קרם הגנה, חסם שמש, בגלל שהקרינה של השמש היא מאוד מזיקה וגורמת להזדקנות של האור. הקרם בלו נייט מעכב את ההזדקנות של האור. מי היה מאמין? תודה לך אורית היקרה.